ברגע שאנחנו רואים את הסימן החדש הזה שאנחנו לא מכירים מעולם האלגברה, אנחנו יודעים שהאיזי זיהוי שלנו פעולות יצירתיות. האיזי סיווג שלנו יכול להיות כמה. בואו ננסה להציב. אם אנחנו מציבים תמורת, כלומר הצבה קצת שונה ממה שאנחנו מכירים, תמורת סולמית X נציב X חלקי 3. X חלקי 3 קטן מ-X. האם זה בהכרח ככה? בואו, האם אפשר לטרפד את זה? בואו נציב ב-X מינוס 1. מינוס 1 חלקי 3 קטן ממינוס 1. לא, מינוס 1 חלקי 3 גדול ממינוס 1. פסלנו תשובה 1. X חלקי 3 קטן מ-1. האם בהכרח נכון? אם אנחנו מציבים 1, כן. אם אנחנו מציבים 5, 5 חלקי 3 לא קטן מ-1. פסלנו את זה. X, או ערך הסולמית X, כלומר X חלקי 3, קטן מ-1 חלקי X. בואו נציב ב-X 2, 2 שליש קטן מחצי. שקר, חצי קטן מ-2 שליש. נותרנו רק עם תשובה 4. בואו נראה איך הגיעו לתשובה 4. X חלקי 3 חלקי, אם היינו מציבים פה Y, היה יוצא לנו Y חלקי 3. משהו חלקי שבר זה כמו X חלקי 3 כפול ההופכי. ההופכי של הדבר הזה הוא 3 חלקי Y. מצטמצם, יוצא לנו X חלקי Y, שזה בדיוק מה שאמרו X חלקי Y. כלומר, זה אכן תמיד נכון.